את רואה פה את הקרקעית, לפני אז היה שחור. הגעתי עיניים עם חבר שלי. הוא עמד, חיכה לי, והוא לקח מקל והכניס למים, והמקל יצא שחור. הוא אומר, תגיד, בתוך הדבר הזה צללתם? הוא אומר, אני לא יכול להאמין. ועדת שמגר אמרה שהקישון מאוד מסרטן. הוא אמר שמספיק לפעמים לשתות כוס אחת של מים כדי לגרום לכל סוגי הסרטן. ואנחנו שתינו פה ים בכוסות, ואומרים, זה לא נתפס, כי זה היה הנחל הכי מזוהם בעולם. צבאי קרבות. על רוב הפעולות שעליהם הם פיקדו או לקחו בהן חלק, אסור עדיין לספר. שמי יוסי דר, אני סגן אלוף במילואים. למעשה אני שירתתי בשלושת היחידות, גם ב-707, גם ב-713, וכמפקד הילתם. שמי יובל תמיר, אני הייתי קצין בחיל הים, התחלתי בשייטת ואחרי זה בילתם. שמי טל אסיף, אני השתחררתי בשנת 2001 משייטת 13, בדרגת סרן, אני אמרוב סרן במילואים. שמי יהודה אבר, לילתם הגעתי מהשייטת. משם עברתי למשרד ראש הממשלה. הייתי קצין בשייטת, מפקד צוות. הם צללו באין ספור חופים של מדינות אויב ועשו דבר או שניים למען ביטחון ישראל. הם בהחלט סיכנו את חייהם. קוראים להם אנשי הדממה. השתתפת במבצעים בשייטת? כן. אתה יכול לספר על מה שומעים? לא. הצללת הרבה בקישון? כן. אבל מתברר שהאויב הכי מר שלהם היה בנמל הבית, נחל הקישון, שבו צללו אלפי פעמים, שם הם התאמנו לקראת אותן פעולות אלומות. על הקרב הזה שהם מנהלים כעת, הם לא מוכנים לשתוק. צריך להבין, יובל היה הקצין שלי, ויהודה היה החייל שלי. זאת אומרת, כמעט כל אלה שחלו בסרטן, הם היו חיילים שלי או קצינים שלי. עד שזה הגיע גם אליי. מה שמדהים אצל יובל, יוסי ויהודה, שהם לא נלחמים עבור עצמם, בהם כבר המערכת תכירה כנכי צה"ל, לפני שנים. הם מחויבים לקוד שלא משאירים חייל שלך פצוע בשטח לבד. אנחנו מוכרים, ואנחנו שלחנו גם חיילים שלנו וחברים שלנו, והיינו איתם באזורים האלה. ויש לנו אחריות פיקודית שלא נגמרת ברגע שהשתחררנו מהצבא. אני לא ישן בלילה, כשאני יודע שאלמנתו של עמוס טל כבר 3 שנים נטרקת בבית משפט, והמערכת השקיעה 17 מיליון שקל בעורכי דין כדי שיתזזו אותם וימררו להם את החיים. סיפור הקישון, הנחל המזוהם בעולם, שגרם נזק רפואי אטומי ללוחמי הקומנדו הימי שייטת 13, שהתאמנו בו בצלילות אינסופיות, סוכם בזמנו בדוח ועדת שמגר, שמצאה שמתוך 120 צוללים, 93 חלו בסרטן. באמת, זה הנחל שהוא, בוועדת שמגר, שמענו שהוא הכי מזוהם בעולם. והיו שם חומרים שפשוט שאלוהים ישמור, וכל יציאה מהמים זה היה פשוט צריבות, כאבי ראש. כל המסלול שלנו, התחלנו את הצלילות, בשפך של הקישון, היית מגיע לנמל והיית נכנס למים והעיניים שלך היו שורפות, והיית צריך, היית יורק במסכה בשביל שלא היו דעים במסכה, והייתה כזאת שכבה של שמן שהיית צריך להזיז כדי שתוכל זאת הג'יפה שצללתם בתוכה. זאת הג'יפה שצללנו בתוכה. היינו מורים לפרק מדחף סטיל בנמל חיפה. תדלקו נייד סוחר, והימאי נרדם. הוא תדלק את הנמל כולו. הוא פשוט תדלק את הנמל. זה כבר שכבה של מזות. זה נפט גולמי כמעט. וואו. אז זה כמעט גריז. זה רק למעלה, למטה היה הרבה יותר גרוע. זה הבוצה, אתה עזבי את הבוצה, זה בכלל היה יום ונורא. צללתם בתוך? אין ברירה, זה המשימה. קרקעית הנחל הייתה מפוצצת במתכות רעילות כמו כספית עם נפט ועוד שאר דברים איומים. היינו אצל ביוכימאי בכיר בבית חולים הדסה, והוא אמר, תראו, כל אחד יש לו פצצה מתקתקת בגוף. כל אחד שצלל פה. כן, כל אחד שצלל יחטוף. זה לא שאלה של אם, זה רק שאלה של מתי. מה, אתם לא חוששים לדוג פה? דגים סתם בשביל ההנאה. אם חבר'ה שלנו, חיילים צללו פה ו...
איבדו את חייהם, אז הדגים בטוח רעילים. לא אוכלים את הדגים. לא, אנחנו מחזירים אותם, תופסים ומחזירים. זה הכל מזוהם, מה זה? זה לא ים. זה מלוכלך, זה מזוהם, הקישון מזוהם. לא צריך להיות איזה חימאי או משהו, רואים את הצבע של המים. רואים את זה, אתה אומר. מים שחורים. הנה, זה חבר'ה של השייטת, כולם. אוקיי. כולם חלו בסרטן. צללו פה המון. מאז שאני ילד אני דאג פה. אני דאג פה מגיל 7, אני בן 58. תמיד ראיתי אותם פה צוללים. הם היו מתאמנים עם סירות גומי. חלפו שנים ומספרם של הלוחמים שחלו הלך ותפח. באוכלוסייה 1 ל-60 אלף יש לו גידול ראש ומוח. רק בילתם, שמתוך 50 אנשים בתקופה הרלוונטית, יש 6 חולי גידולי מוח, שזה פשוט 10% מול אפילו לא על פי את האחוז. המערכת הבינה שזה כנראה עסק יקר. וכך, בשקט בשקט, שכחו כולם מה זה הקישון. מתחת לרדאר מקימים במשרד הביטחון עוד ועדה, ועדת שני. אחרי 8 שנים הגיע אהוד ברק להיות שר ביטחון. ושינה את כללי המשחק ואמר, מעכשיו, אני מעל ממשלת ישראל, אני מעל בגץ, אני מעל הכל, ואני עושה מה בראש לי. למה? כי הוא יכול. ועדת שני החליטה להפוך את מסקנות ועדת שמגר ולהפסיק לאשר ללוחמים לשעבר את אחוזי הנכות. ההבדל בין חייל שחלה ומקבל טיפול לבין חייל שחלה ומוכר כנכה הוא הבדל כספי משמעותי. זאת הסיבה שאגף השיקום התחיל לקבל כל מיני פניות ואמר, וואו, יש לנו פה גל, ולכן התחיל לצמצם. וועדת שני, כמו שוועדת שמגר אמרה, 80% מהסרטנים מוכרים ו-20 לא, ועדת שני הפכה את התמונה ואמרה, 80% לא מוכרים ו-20% מוכרים. טל אסיף חלה תוך כדי צלילות. הוא עבר ניתוח קשה במוח. גם אחריו הוא ממשיך בשירות המילואים שלו. משרד הביטחון מסרב להכיר בו כנכה צה"ל. זה בדיוק העניין של הוועדת שני הזאת שהוקמה, וזה בדיוק הסיפור בתמצית. יש פה אנשים שנתנו את כל מה שהם יכולים ועוד קצת בשביל המדינה, וכל מה שהם רוצים זה שבסופו של יום לקבל את הזכויות שלהם ושהם יוכלו להמשיך את החיים שלהם. אני לא רוצה, אני באמת, כל מה שאני רוצה לדעת, שאם קורה לי משהו, ואני מסתכל, אני מסתכל על החברים שלי פה ועל כל מה שהם עברו, אני רוצה לדעת שהמשפחה שלי תהיה בטוחה. כי כמו שאני דאגתי למשפחות של כל האנשים במדינה הזאת, במשך שנים, וממשיך לעשות את זה בשירות מילואים, אז אני חושב שזה המינימום שמגיע למשפחה שלי. מה שמקומם כאן את החבר'ה, בין השאר, מעבר להיבט הערכי של הפקרת הלוחמים, זו העובדה שמערכת הביטחון משקיעה הון כדי להילחם בלוחמים שלה. מי שחלו גם אחרי שנים לא הוכרו ולא יוכרו כנכי צה"ל. אמרתי לשופט, איך זה יכול להיות שהרבה אנשים בוועדת שמגר הוכרו ועמוס טל עכשיו באלמנתו צריכה 3 שנים לרוץ בבתי משפט ומשפילים אותה ועושים לזובור, על מה? למה? למה יש כאחד ככה ואחד ככה? אז מה השופט אמר? הוא לא הגיב. הוא התחנן, לא, התחנן לפרקליטות, והפרקליטות ברגל גסה, הוא אמר, תגיעו לפשרת, תכירו בו לפני מסורת הדין. חזרו באוקטובר, מה אמרו? לא, אנחנו לא מגיחונים להגיע לפשרה, אנחנו הולכות עד הסוף. והמדינה, משרד הביטחון, משלם לכל הפרקליטים האלה 17 מיליון שקל כדי שימשיכו להתאמר באנשים האלה. דרך אגב, הנתון של 17 מיליון הגיע משופטת במשפט שמישהו אחר של הקישון על כשהיא התעצבנה על עורכי דין של משרד הביטחון. תמיד קפצתי והתנדבתי את זה, ורציתי לעשות הכי טוב בכל מקום שהייתי. ביתם של סופי וארנון. בפשטות מצמררת הם מדברים על הזמן הקצר שנשאר לארנון. גם הוא גוסס וגם לא מכירים בו. וואו, את אומרת את המילים, הוא גוסס. אבל זה נכון. אין אופק. אין אופק. אין תקופה לזה. זהו, זה. עוד חודש, עוד חצי שנה, עוד שנה. כן? זה האופטימי. האופטימי, כן.
כואבים את העובדה שמשרד הביטחון לא מכיר בארנון כנכה. יצאנו משם וניגבנו את הדמעות. אני מאחלת לך אריכות ימים. תודה. באמת? כן. למה אתה רוצה למות? זה באסה לחיות ככה. לא רוצה לחיות ככה. זה לא אני. אדם שיושב מול עכשיו זה לא ארנון. זה צל הלוב שלו. סיפורו של הלוחם איציק סעידיאן, שהצית את עצמו בגלל אטימות הלב של אגף השיקום במשרד הביטחון, מרתיח להם את הדם. אני פשוט נצבט לי הלב, אני לא יכול לראות שלוחם שאני שלחתי לצלול בקישון, אומרים לו, לך קיבינימט, אנחנו לא מכירים בך כי אתה עולה הרבה כסף למערכת. ותאמיני לי, זה גרושים יחסית. מה הם צריכים? שבסוף כמו הסעידיאן הזה, מי שיגיע למצוקה ויצטרך להצית את עצמו? לאן מביאים את מיטב הבנים במדינת ישראל? למה? אז אני סובבתי אותו בחזרה. המפגש עם כל אחד ואחד מהם היה מצד אחד תזכורת מרגשת לאנשים הטובים שיש בתוכנו. ומהצד השני כעס עצום על האטימות, על חלוקת המשאבים המעוותת. על איך אנחנו כחברה מצדיעים ללוחמים ובועטים בחולים שלנו. כלוחמים, כל מה שמחנכים אותנו כל הזמן זה לרוץ, להסתכל קדימה, להסתער ולא לחשוב על התוצאות. אני חושב שהדבר הכי בסיסי זה שנדע שבגב שלנו יש מי שדואג לנו. החבר'ה האלה, אם אין להם הכרה כנכי צה"ל, הם המשפחה אבודה. לא יכול להיות שאנחנו מדברים פה על כסף כשאנחנו מדברים בהשוואה לדיני נפשות. אנשים שנתנו את חייהם למדינה. לא נבוא עכשיו בטענה למה לא ידעתם, אבל לפחות תכירו במשפחות ובאנשים האלה שחלו. זה שאנחנו נשאלת, לא מתחלט. לא, אבל לא חשבתי שאם יקרה משהו, אז כאילו אף אחד לא יהיה מחראי. לא יהיה כבר. יצאתי לבד, כאילו. במשרד הביטחון נמסר בתגובה לפני כחודשיים, הנחה שר הביטחון בני גנץ את הגורמים המקצועיים במשרד הביטחון לבחון מחדש את סוגיית סוללי הקישון והמענה הראוי להם. ההמלצות המתגבשות יועברו להכרעת השר בימים הקרובים. חשוב לציין שמשרד הביטחון מפעיל מסלול ירוק להכרה עבור צוללי קישון העומדים בקריטריונים שנקבעו בהתאם להמלצות ועדת שמגר ושני. נקווה ששר הביטחון יעשה את ההחלטה המתבקשת והנכונה. תגובת עמותת הקישון, תת-אלוף דוד לוריה, במיל, יו"ר עמותת הלוחמים נפגעי הקישון, אומר שוועדת שני התעלמה מנתוני תחלואה שהועברו אליה ב-2010 וצמצמה את ההכרה במחלות שתקפו את הלוחמים והפכה את דוח שמגר לאות מתה. כך עשרות לוחמים חולים נאלצים לנהל הליכים משפטיים יקרים וארוכים, כשחלקם מוכרים על ידי בתי המשפט רק לאחר מותם. נמשיך במאבק עד להכרה.